חברת הבאדה חושפת את פרויקט הדגל שלה בעיר עכו, שכונת צפון הכרם. על פני כ-20 דונם משתרע הפרויקט המציע מגוון של דירות יוקרה ווילות פרטיות. בפרויקט אזורים משותפים להנאת הדיירים. ביניהם ממוקם מרכז מסחרי ובו חנויות ובתי קפה, וכן גני שעשועים ופיתוח סביבתי ופארק רחב ידיים שבזכותו השכונה יפהפייה ומטופחת. נוסף על כך, במקום מתוכנן פארק אקולוגי של 21 דונם בהקמת העירייה. בנייני דירות בנות 4 עד 6 חדרים ופנטהאוז. בכניסה לכל בניין לובי מעוצב. רמת הגימור הגבוהה ניכרת בכל פרט ופרט בדירה המזמינה ורחבת הידיים המאובזרת במפרט טכני עשיר. במבנים הנמוכים דירות 5 חדרים יוקרתיות ובחלקן גינה פרטית. נוף הפארק נשקף מהדירות וממרפסותיהן מכל עבר. בדירה אפשר ליהנות מאיכות חיים בלב הפארק. הווילות הפרטיות מעוצבות בסגנון מודרני, ייחודי ועדכני. הווילה מציעה גינה צמודה. מפרט הבית מבטיח חיים של נוחות ופינוק. שכונת הבוסתן ממוקמת צמוד למושב בוסתן הגליל הכפרי, כשהיא טובלת בירק, מוקפת שדות ומשקיפה לים. בסמוך לשכונת צפון הכרם נמצאת שכונת בני ביתך, וכן המרכז הבהאי על גניו המטופחים. הפרויקט ממוקם סמוך לצירי התנועה הראשיים של הגליל המערבי. בפרויקט תזכו ליהנות מיתרונותיה של העיר עכו, יופייה, שירותיה הקהילתיים, התרבותיים והחברתיים, אתריה ההיסטוריים וייחודה של העיר. חברת הבאדה היא מהוותיקות בארץ. מאז הקמתה היא מהמובילות בענף הבנייה ומהגדולות והמרכזיות בעכו. בשל ניסיונה הרב, שמה הולך לפניה בזכות טיב הבנייה ובעיקר בשל טיב השירות והליווי הצמוד. צפון הכרם, חזרה אל הבוסתן. המיקום נפלא, הבית מושלם.